בוא, דיברה איתי אישה. הרב בעלי נסע לחוץ לארץ, חזר. בוכה לי בטלפון, מסכנה, נשבר לי הלב. הוא מצא מישהי, הוא מדבר איתה, הוא מתכתב איתה, אמר לה שהוא אוהב אותה. בחיים הוא לא אמר לי שהוא אוהב אותי. בחיים הוא לא שלח לי הודעות כמו שהוא שולח לה, אתה יודע איזה מילים? אני אומרת לו למה, אמרת לו, אמר לי, סתמי את הפה שלך, מי את, אל תגידי מה לעשות, תגידי לי, אני דווקא אילך. באיזה עולם אנחנו נמצאים? תגיד לי, אתה גבר, קראת את הברית עם אשתך ואתה בוגד? אתה לא מתבייש, כאילו אין לך מינימום של בן אדם בתוכך. עזוב את התורה רגע, קראת את הברית. אח שלי, היום, מה זה היום? העולם השתנה, שמש זרחה היום, עלתה במערב, ירדה במזרח. מה זה היום? היום אתה חי בעולם של, איך קוראים לזה? ליברליזם. אנחנו ליברלים, אני מצידי שהיא תלך עם מי שהיא רוצה, אני אלך עם מי שאני רוצה. הנה, אתה דפקט. אחים יקרים, לאן אנחנו הולכים? אולי נעשה ליברליזציה, אתה מלווה מאדם כסף, בא לך להחזיר לו, תחזיר לו, לא בא לך, אל תחזיר לו. אתה נכנס לחנות ליברליזציה, אתה רוצה לשלם, תשלם, אתה לא רוצה, קח לו חווה בפני. קח לו, לך, תגיד לו, וואלה, ואמא שלי שקל עוד כזה. מה אתה אומר? מה אתה אומר? ליברליזציה, בנות יהודיות מסתובבות עם הערבים, ליברליזציה. שמעתם מה קרה בפג'ה? בחור בן 20. מצאו אותו מסכן, לא מצאו אותו 30, מצאו אותו חתוך לחתיכות. ביטרו אותו. מה בסוף מספרים? הוא מסכן יצא עם מישהי שהחבר של הערבי בכלא, הערבי שמע שהוא יוצא עם חברה שלו, שלח ערבים, חתכו אותו. תראו מה התוצאה של בחורה שמסתובבת עם ערבים, תסתכלו בבקשה. את גם רוצחת. תסתכלי מה זה. ואתה תבין איפה אנחנו מונחים בכלל.